אז מה זה הולך לקנות כל שנה? תצא גרסה חדשה שלי שתנסה להעיף אותי? אז אתה יודע שמקומך כבר לא פה. אתה תור מיושן. אני לא אקנה ללא קרב, אתה יודע את זה. קרב זה השם השני שלי. אוקיי, אני מכיר רק יצור אחד שיש לו ראש כזה גדול. בהצלחה בתפקידך החדש, ויתרתי, ביי. יגאל, אולי יש שנה בלי ויטרינה של תור? פליז. גם את הדמות הזאת קניתי בחנות ביג בד טוי סטור. הלינק נמצא בפירוט של הסרטון. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמטויז. אני מתרגש להביא לכם גל חדש ואחד הגלים הכי פופולריים והכי מגדיבים שיש עכשיו בשוק, וזה הגל של תור רגנרוק. כאשר אנחנו קונים פה 6 דמויות שונות, מתוכם יש כמה דמויות ממש שוות, ועם כל דמות מגיע חלק מההולק מהסרט החדש תור רגנרוק. נראה לי אחד הגלים השווים ביותר שקיימים היום בשוק. אז בחרתי להתחיל דווקא בתור, כמובן הכוכב של הסרט, ואנחנו יכולים לראות אותו היטב פה בתוך האריזה. אני חושב שמשפרים כל פעם מדמות לדמות את המראה של תור, ואנחנו כמובן נשווה את זה גם לדמות קודמת שלו, ואנחנו יכולים לראות שהוא גם מגיע עם חלקים מההולק. בצד רואים אותו ככה מתוך הסרט בכחול, את הדמות עצמה, שתי מילים על תור שאנחנו לא צריכים לציין כי כבר די הרבה פעמים יצאנו לדבר עליו. הגל הוא תור, לוקי, הלה, ליידי תור, יש לו סאן אוף אודין, שזה גם תור בעצם, ואת ארס אם אני לא טועה, אל המלחמה. טוב, יאללה בואו נוציא אותו מהריזה ונמשיך בסקירה. להלן תור מחוץ לאריזה, ובאמת הציפיות היו גבוהות, אבל כשמסתכלים מקרוב אני את האמת, אני סוג של הורס את הסקירה, אבל די התאכזבתי מהדמות. ייתכן שהבעיות שאני רואה כאן הן בעיות שלי בלבד, אבל עדיין זה המצב וזה מה שאני סוקר. אז קודם כל מבחינת מראה כללי, צביעה, פיסול, הכל חדש וזה מדהים. באמת דמות שהם פיסלו לנו במיוחד, שזה מאוד יפה. הצביעה נהדרת, תכף נעבור על הכל, אבל יש כמה בעיות שאני מצאתי של בעיות איכות שנורא הגזבו אותי. טוב, קודם כל בואו נתחיל מהראש, אוקיי? הוא דומה לקריס המסוורת', אני חייב לציין, הם משפרים כל פעם את האיכות. הקסדה, טוב, חבל שזה קצת ככה מעוגל, אבל אין מה לעשות. הם עשו משהו מגניב פה, הפכו את הקסדה הקלאסית של תור עם הכנפיים למגנים. כאילו החלק הזה מסתובב, לא פה באמת, ראינו את זה בטריילר של הסרט, הסרט עדיין לא יצא, לפחות נכון לעכשיו שאני סוקר את הדמות הזאת. עכשיו מבחינת הצבעים פשוט מדהים, הצבעים יפהפיים, יש לנו פה גן מטל, יש לנו את התכלת הזה, יפה מאוד, טורקיז יותר נכון, גם פה והכל תכלס מאוד מאוד יפה. אמנם יש פה בריכת צבע קטנה על הלחי, שעל זה אני מוכן להחליק. ואנחנו רואים את הגוף, זה נראה כמו שריון יפה. אם אנחנו מכירים את התור הקודם שלנו שהיה בבגדים קלאסיים כאלה מהקומיקסים, פה עשו אותו יותר לוחמני, יותר אנדרגראונד כזה, שאני חושב שזה אחלה. אנחנו רואים פה את המגן כתף שלו גם יפה יפה, צבע טורקיז גלוסי הזה נראה מאוד יפה. אהבתי את כל הצבעים, הדקורציות האדומות האלה, מאוד מאוד יפה גם. אז אתם חושבים, מה הוא מתלונן? יש על מה. אז תסתכלו על האגן שלו, וזה משהו שהוא נורא מעצבן אותי. עוד פעם, יכול להיות שזה משהו של הדמות הזאת ספציפית, אבל יש פה רווח ענק. עד כדי כך רווח שאפשר לראות את הצד השני, אם תסתכלו, את הלוח הסקירה שלי, בעצם את הרקע, שזה נורא מעצבן כי הרווח נורא נורא גדול. יכול להיות שנשים לו את הגלימה, אנחנו לא נראה את זה, ניחא. ודבר נוסף שנורא מעצבן אותי זה היד הזאת. נראה כאילו חסרות לו אצבעות, תראו. מה זה? אני עוד פעם מאוד מקווה שזה בעיה שלי ספציפית ולא מחלה של כל הדמויות האלה, כי זה פוטנציאל, הדמות הזאת יכלה להיות מטורפת אם לא שתי הבעיות האלה. אז נמשיך הלאה, אחלה פיסול של הבגדים, אהבתי גם את ההמשך של הצביעה הדומה פה, עוד פעם מגן טורקיז יפה יפה על רגל ימין, באמת מגפיים כאלה גבוהות, עשויות בד, יפה, יש לה כאילו מגנים חלקיים שזה די מגניב הייתי אומר. אוי, המגן הזה מסתובב, האם הוא יורד? כן, אפשר גם להוריד את המגן מהרגל, אין סיבה באמת להוריד, אבל אפשר, מה עם הכתף? לא כדאי, הקסדה גם לא יורדת. אגב, יש גרסה מטורפת שלו ביחד עם עוד מישהי, לא זוכר איך קוראים לה כי לא ראיתי את הסרט, ואני מת להשיג את הגרסה הכפולה הזאת, מקורית, אם מישהו יודע במחיר סביר בבקשה, אשמח לדעת. אז בואו נעבור על יכולות התנועה, הראש שלו יכול לנוע לצדדים, הידיים הולכות לצדדים גם, ככה 360 מעלות, סיבוב בזרוע, קיפול, כפול,
יפה מאוד במרפק, כפי שאתם יכולים לראות. הפרק הפיילד יכולה להסתובב ולעלות למעלה ולמטה, אבל אין אצבעות, איזה בסה. ציר אגן ראצ'טי, יפה מאוד. אגן אמנם מסתובב גם ראצ'טי, אבל חור. יש פה חור. זה מעצבן אותי. הרגליים הולכות לצדדים קצת, החצאית מפריעה, קדימה, אחורה, סיבוב בירך, קיפול כפול, לא רע. בברך אין סיבוב, מגף, הקרסול עולה, יורדת, פיבוט לצדדים וחורים ליתדות. סך הכל עוד פעם, אם לא הבעיות האיכות האלה, הייתה דמות פרפקטו. הדמות הזאת מגיעה עם אביזרים, אז יש לנו פה בעצם את הגלימה שלו, שתכף נשים לו, והוא מגיע עם שתי חרבות יפהפיות. זה נראה כאילו זה איזה מין זכוכית כזאת, היא לא יודע בדיוק איזה סוג של מתכת זה אמור להיות, אבל הן נראות ממש ממש טוב, משהו אסגרדי כזה. וכמובן אנחנו מקבלים שני דברים מאוד חשובים לנו. אנחנו מקבלים את הראש של הענק הירוק, ואנחנו מקבלים גם את הקסדה שלו, שעשויה קצת גמישה כזאת, אני כבר ממש ממש רוצה להרכיב את הדמות הזאת. טוב, בואו נשים את תור כמו שאני חושב להציג אותו, ונמשיך בסקירה. אז ככה אני הולך להציג את תור שלי. נתתי לו את שתי החרבות בידיים, שהוא יהיה בפוזת קרב מוכן עם שתי החרבות. אלבשתי עליו את הגלימה היפהפייה הזאת, יש חורים ליתדות בגוף של תור עצמו, כדי לחבר את הגלימה פה מהצד ופה מהכתף. יושב יפה יפה, כמובן שבגלל שיש פה חוסר מטורף באצבעות, הדמות לא יכולה להחזיק כמו שצריך את החרב שלה. פה אין בעיה, כי פה יש אצבעות כמו שצריך. אז ככה בעצם נראה תור. בואו נראה השוואת גדלים. גובהו של תור שלנו, בלי הצ'ופצ'יקים, הוא 6.6 אינץ' בערך. ככה תור נראה ליד איירון מן מרק 43, מדידה שלי, שאגב, ככה זה אמור להיות תור, אמור להיות בחור די גדול. וכמובן, ולא נוותר על השוואה לתור היותר קלאסי מהסרט הקודם, שם באותו גובה פחות או יותר, ותראו את השיפור בהבעת פנים שיש לנו לתור החדש שלנו. סך הכל מאוד יפה, חוץ מהבעיות שאמרתי. אז זו היה הדמות הראשונה מהגל, אני אנסה לתקתק את הגל הזה כמה שאתה אומר, כי אני מת לזכור כבר את הענק הירוק. אז חברים, מה אתם חושבים לגבי הבעיות שיש בדמות הזאת, אם זה רק אצלי, מישהו שיש לו ניסיון בדמות הזאת, או שזה משהו שקיים אצל כולם, בבקשה תרשמו בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי, לא לשכוח לשים לייק לסרטון שלי ולהירשם לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ללחוץ על הפעמון בשביל להישאר מותקנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. ואני מזכיר לכם, יש לינק לחנות שלי למטה, יש דברים ממש מגניבים, אני כל הזמן מוסיף דברים לחנות בהנחות מטורפות, אז שווה לבדוק. אז כאן אתכם יגאל מיגאל סווטו, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיקור הבא. ביי!